הבעיה היא, האם בהזדמנות החגיגית הזאת שעושים דבר חיובי, אנחנו גם מקימים מאגר ביומטרי שאוסף את הפרטים שיש על התעודה, ואין התנגדות שיהיו על התעודה בלבד, אלא תהיה רשימה של שמות כל אזרחי ישראל עם הנתונים הביומטריים שלהם במאגר אחד, וזה כבר מסוכן ולא נותן שום תועלת לאזרח נוספת מעבר למה שהיה לו על התעודה. מי עלול לדעתך להיכנס לסוג כזה של מאגר? מבטיחים לנו שישמרו, אבל אנחנו יודעים יפה מאוד שכל מאגר, אתה יודע מה, גם בצ'רנוביל כור אטומי דלף. אם תהיה דליפה ממאגר, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אנשים יסתובבו עם טביעת אצבע ועם פנים ועם אפשרות לזהות כל אדם בכל מקום, וזה יהפוך לספורט לאומי. נהיה פה איזו מדינה של בלשים, ויקח דור עד שהדבר הזה ייעלם, כי אנשים ייעלמו, רק אז זה ייעלם. תגיד, אתה מכיר מדינה מערבית שהיה לה את הקונץ הזה? בממדים, בממדים שכאן רוצים לעשות, אין בשום מדינה. אני יכול לתת דוגמה של מדינה שבה זה עבר, בבריטניה, ואתה יודע מה קרה? הבטחת הבחירות של מפלגת השמרנים בבריטניה הייתה שברגע שהם עולים לשלטון הם יבטלו את החוק ואת המאגר, והדבר הראשון שהממשלה שלהם עשתה, הראשון, היה ביטול המאגר לשמחתם של תושבי בריטניה. הפיילוט הוא בדיחה. א', עושים אותו בחשאי, לא מפרסמים את טיוטת התקנות, ואפילו שאני שר בממשלה, אני ממודר. למשל, אני אתן לך דוגמה, יש הצעה של פרופסור עדי שמיר, מומחה עולמי, באמת, אחד המומחים הידועים בכל העולם בתחומים האלה. הייתה איזושהי הצעה, אני לא יודע אם היא טובה או רעה, אפילו לא בודקים אותה בפיילוט. למה מחליטים שהם יודעים יותר? אני תובע שיפרסמו את טיוטת התקנות, זה לא סודות, זה לא דברים ביטחוניים, זה לא שום דבר. הציבור בישראל הוא מספיק בוגר על מנת שבנושא כל כך רגיש שנוגע לפרטיות שלו, שצריך לעשות בו פשרות. אני לא אומר, מותר לקחת סיכונים, אבל לא לקחת סיכונים מיותרים שלא נותנים שום תועלת, אלא רק לפקידים כאלה או אחרים.